אז מה קורה כאן ירין ואני בחלק 2. אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, אז צריך להזיז את החזיר. יעני רובן החזיר המסכן נהרג בסטורי מוד, דווקא בסוף שהגיע עד לסוף. היה חזיר אמיץ. סטורי מוד מיינקראפט, סטורי מוד זה אחלה משחק, אבל דווקא בסוף איזה רגע עצוב שהם הרגו אותו. רובן נפל מסכן. מזכיר לי את רובן החזיר הזה, עשה קולות משונים וגם דחף את הפיל. מסכן רובן, מה הוא כבר עשה? יעניני, מה זה אמור להיות? What is this? הפרה היא רק מפתה. היא מפתה לי את הכלום. רעניני. תתעורר כבר פיל, יא חרא. יואו, עכשיו הבנתי. אני צריך לשגע את הפרה. נו מה זה? אין לי מושג. אין פה אפילו רמזים. לא רוצה להיות בשקט, סתמי את הפה. מעניין אותי. את תתחילי לסתום את הפה שלך. נו מה זה? הבנתי. צריך להעיף את הפרה ואת זה להביא לפה. יו בויה קשה. לא. אוקיי, הבנתי מה צריך לעשות. קמון! נו! זה היה כזה קרוב. לא רוצה. נו, הפרה לא זזה ממקומה אף פעם. נו, לא בא לי לשחק, יש לי הרגשות שנמאס לי כבר. איי. הנה על הבורבוק. נו, די, לא בא לי לשחק. שלב מעצבן. אני צריך להעיף קודם, תחזירו את הפרה. נו! יופי, עכשיו ציבבתי לו את החיים. נמאס לי כבר מהמשחק החרא הזה. הללויה. אוי ואבוי לי. אוקיי, לא בא לי. תסתמי כבר. שוגעת לכולם את השכל הילדה הזאת גם כן. יעניני, יואו! איזה יופי של הטופי.
זוז! הנה על דינק. רעניני, עצור! יעניני. אוקיי, אם זה עף עד לשמה, צריך לתכנן תוכנית. גו! In never go back בחור מי"ב נגעו לי במרפק and still י"ב In never go back 1000 פעמים על הדלת זורק בגיבוש מטכ"ל אני מפרק בכוכב נולד אני מזייף כי בחורה מי"ב נגע לי במרפק and still י"ב In never go back 1000 פעמים על הטוסיק אוכל ואז מלקק את האוכל הזה יעניני תראו אייל גולן שרית חדד הלאה טוב נראה לי אני נכנע נמאס לי כבר מהמשחק הזה תראו יש פה המון משחקים אתם רק צריכים להגיד לי איזה מהמשחקים האלה אתם רוצים שאני אשחק הנה תראו כאן ליד העכבר היה המשחק של הפיל אם אתם רוצים לשחק סנורינג למשחק הזה קוראים סנורינג כן סנורינג כן אוקיי אז סנורינג זה השם תהנו שיהיה רק טוב